קוראים לי טל כץ, אני מנגן בחצות שרה. אני בעצם מסיים את העונה השביעית שלי בתזמורת, כבר יחסית בהרבה זמן. כשנכנסתי לתזמורת, הדבר שהכי עיקה בי הייתה האווירה החברתית בתזמורת. זה מאוד חשוב לי בסביבת עבודה לעבוד עם אנשים שמאוד כיף לעבוד איתם, ושתהיה תקשורת טובה, כי זה משהו מאוד חשוב מבחינתי בשביל לעבוד ברמה גבוהה, ברמה מוזיקלית גבוהה. לדעת שיש על מי לסמוך, שאפשר לדבר עם אנשים, ושאין יותר מדי כל מיני מלחמות אגו כאלה ואחרות. מהי מוזיקה? מוזיקה היא שפה, היא כלי ביטוי, אמצעי תקשורת, מדיה, דבר שמקשר בין אנשים מכל העולם, בתרבויות שונות, שפה בינלאומית. מוזיקה זה דבר נהדר, זה מוזיקה יכולה לגרום לאנשים להיות שמחים, עצובים, יכולה לעורר כל מיני רגשות. אני לא חושב שיש בן אדם אחד בעולם שלא אוהב מוזיקה.